שמונים וחמש. שלום, אני בית. ויבואו אל נוח, אל התיבה. שניים שניים, מכל הבשר אשר בו רוח חיים. ויבואו אל נוח, אל התיבה. שניים שניים, מכל הבשר אשר בו רוח חיים. חיה אנוכי. יש בי רוח חיים. רוח חיים. כי חיה אנוכי. מוות. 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 חיים. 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 מוות. מוות. חיים. חיים. דקדוק. השולחן זכר. העיר נקבה. הארץ נקבה. הבית זכר. כל אלה שמות עצם. שמות עצם. שם עצם. שם עצם. שם עצם. שם עצם. אלה שמות עצם. שמות עצם. קטל. קטל. ויקטול. ויקטול. קטל. קטל. ויקטול. ויקטול. כל אלה פועלים. פועלים. פועל. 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 פועלים. פועלים. הלך. עבר. ירד. אמר. כל אלה פועלים. פועלים. שם עצם. שם עצם. פועל. פועל. שם עצם. פועל. פועל. שם עצם. דיבר פועל. דבר שם עצם. עמד פועל. עמוד שם עצם. צעק פועל. צעקה שם עצם.
שכב בועל משכב שם עצם מת בועל מוות שם עצם שם עצם מוות שם עצם מת וימות בועל חיים שם עצם חיים שם עצם המוות החיים חיה ויחי פועל חיה ויחי פועל היה ויהי חיה ויחי חיה ויחי חיים שם עצם חיה ויחי פועל חיים חיים מוות מוות חיים מוות ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. כה אמר יהוה, הנני הנה אני, הנני. כה אמר יהוה, הנני נותן לפניכם את דרך החיים ואת דרך המוות. כה אמר יהוה, הנני נותן לפניכם את דרך החיים ואת דרך המוות. הנני נותן לפניכם את דרך החיים ואת דרך המוות. החיים אשר לי חיי, חיי. החיים אשר לך חייך, חייך. החיים אשר לך, חייך, חייך. החיים אשר לו, חייו, חייו. החיים אשר לך, חייה, חייה. מוות מות, מות, מוות, מות. המוות אשר למשה
Mot Moshe. Mot Moshe. Hamavet asher li moti. Moti. Hamavet asher lo moto. Moto. Zot sfat hayam. Sfat hayam. Ze toch hayam. Toch hayam. Zot hasafa vze hatavech. Hatavech. Tavech toch hayam. Tavech toch hayam. Mavet mot ha'ish. Mavet mot ha'ish. ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו. ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו. מה עשה אלוהים ליצחק? ברך אותו. Berach oto. Berach Elohim et Yitzchak. Natan lo tzon uvakar v'shalom v'chol davar tov. Berach oto. Ha'od Avraham Aviv chai? Ha'od Avraham chai? Lo. Ki ze achare mot Avraham. אחרי מות אברהם, ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק. ויהיו כל ימי נוח 900 שנה, ו-50 שנה, וימות. ויהיו כל ימי נוח 900 שנה, ו-50 שנה, וימות. כמה ימי שני חיי נוח? 900 שנה, ו-50 שנה. ימי שני חיי? ימי מימים, ימים ימי, שני, שניים שני, לא משניים, שנים שני, שני משנים, שנה, שנים, שני. שנים שני. חיים חיי. חיים חיי. ימי שני חיי נוח. מה אלה חיים? חיי איש כל הימים אשר חי. כל השנים אשר חי. החיים כל ימי איש. מן הבטן עד יום מותו. יום המוות, יום מותו. מן הבטן עד יום מותו. כל אלה החיים. חיי האיש. כמה ימי שני חיי נוח?
תשעה מאות שנה וחמישים שנה. אלה ימי שני חיי נוח. ויומר פרעו אל יעקב, כמה ימי שני חייך? כמה ימי שני חייך? ויומר יעקב אל פרעו, ימי שני חיי שלושים ומאת שנה. שלושים ומאת שנה. מעט. מעט, לא רבים, מעט. מעט ורעים היו ימי שני חיי. מעט ורעים היו ימי שני חיי. ויברך יעקב את פרעו, ויצא מלפני פרעו. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויחי, ויחי, לא ויהי. ויחי. חיה ויחי. מה עשה יעקב? יעקב חיה בארץ מצרים. הוא ישב שם. חיה בארץ מצרים. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. הרבים ימי שני חיי יעקב? הטובים הם? מה אמר יעקב? כה אמר, מעט ורעים היו ימי שני חיי. מעט ורעים. לא רבים כי אם מעט. מעט. ולא טובים כי אם רעים. מעט ורעים היו ימי שני חיי יעקב. כמה שנים חיה יעקב בארץ מצרים? 17 שנה. 17 שנה. וכמה ימי שני חיי יעקב? כמה ימי שני חייו? 200? 300? לא. 7 שנים ו-40 ומאת שנה. 7 שנים ו-40 ומאת שנה. וימות יעקב במצרים. אברהם, כמה ימי שני חייך? אני בן 20 שנה. 20? שקר. כמה ימי שני חייך באמת? אני בן 39 שנה. מעט ורעים היו ימי שני חיי. כאשר אמר יעקב,
לא, כי טובים ימי חייך, אברהם. כי אני אשתך. אמת, אמת. ואת, כמה ימי שני חייך? אני בת 31 שנה. ואלה ימי שני חיי אברהם, אשר חי. 100 שנה, ו-70 שנה, ו-5 שנים. ואלה ימי שני חיי אברהם, אשר חי. 100 שנה, ו-70 שנה, ו-5 שנים. ואלה שני חיי ישמעאל. 100 שנה, ו-30 שנה, ו-7 שנים. ואלה שני חיי ישמעאל. 100 שנה ו-30 שנה ו-7 שנים. ויהי אחרי מות משה, עבד יהוה, ויאמר יהוה אל יהושע בן נון, לאמור, משה עבדי מת, ועתה, קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. ויהי אחרי מות משה, עבד יהוה, ויאמר יהוה אל יהושע בן נון, לאמור, משה עבדי מת, ועתה, קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם, לבני ישראל. מוות וחיים ביד לשון. מוות וחיים ביד לשון. גדול הלשון, כי בידו החיים או המוות. הדבר אשר יוצא מפי איש בלשונו, חיים או מוות. מוות וחיים ביד הלשון. שלום,